טוב, אני התכוונתי לדבר על משהו אחר, אבל אי אפשר היה לדלג על נאום היסטורי של סגן הנשיא פנס, שנתן כאן אמירה מאוד מאוד ברורה. אנחנו הולכים עם העובדות ההיסטוריות של עם ישראל, עם ההיסטוריה של דברי העולם, דברי הימים. אנחנו לא הולכים עם הפרופגנדה הפלסטינית. ובלי שום רצון להתנצל על כך שירושלים היא בירת הנצח של עם ישראל, בלי שום רצון לפקפק ולהגדיר בהגדרות מתפתלות את האסלאם האסלאמיסטי הרדיקלי. הוא עשה את זה פה, הוא אמר, זה האויב שלנו, בוא נלחם. הוא התייחס גם לסונה וגם לשיעה האיראנית, שהוא אמר שההסכם הזה ייפתח, הסכם הגרעין עם איראן ייפתח, אם הם לא ישנו את ההסכם. אני חושבת שזו אמירה מאוד מאוד אמיתית, מאוד נכונה, ואנחנו נדבר במובנים של הצהרת בלפור והצהרת טראמפ בנשימה אחת. באמת הישג מדיני מדהים של ראש הממשלה, של ממשלת ישראל, של הימין, גם בהכרה בירושלים וגם בעבודה מול הממשל הנוכחי בראשות הנשיא טראמפ. תודה רבה, אדוני.